בוקר טוב ליום חמישי, 13/8, למד באב, כאן לב ונשמה. התחלה חדשה. יש רגע כזה בחיים שבו משהו עמוק בתוכנו לוחש, הגיע הזמן. לא תמיד אנחנו יודעים לאן ויש עוד פחד בלב. אבל הלב, אחרי כל מה שעבר, אחרי כל מה שלמד, מבקש עוד הזדמנות. הנשמה מתעוררת ומתחילה להכין אותנו לכל מה שאנחנו מבקשים לחדש בתוכנו. לפעמים זו רק אמונה קטנה שמדליקה אור בלב, מבט עמוק פנימה. הקשבה לרצון שמבקש מקום, אני רוצה אחרת. ומשם החיים כבר יראו לנו את הדרך. סימן, תחושה בלב, דלת שתיפתח, אומץ שילחש, תמשיכו, אתם בדרך.